הצעת חוק שהגישו חברי המפלגה קובעת שמוצרים שיוצרו בהתנחלויות יסומנו, כדי להקל על מי שרוצה להחרים אותם. אבל ביהודה ושומרון יש אנשים, ולא רק יהודים, שחושבים שהחרם הזה הוא ממש לא הפתרון. באפרת שבגוש עציון לדוגמה, מזמינים קבוצות של ארגוני שמאל, כמו ידידי שלום עכשיו ותומכי בצלם, כדי שיראו במו עיניהם ששיתוף הפעולה הכלכלי טוב לשני הצדדים. שלום לעודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת. שלום שרה, ערב טוב. ושלום לריאד אבו חמד, קבלן שעובד באפרת. שלום, שלום. עודד, קודם כל, מה אתם מראים בעצם לקבוצות שאתם מזמינים לאפרת? מה הם רואים? אנחנו מנסים להראות לה את המציאות היומיומית פה, שבאופן מפתיע היא שונה בתכלית ממה שהם רואים בעיתונים ובכלי התקשורת בעולם. איך יהודים ופלסטינאים יכולים לחיות אחד לצד השני בלי גדר ובלי הפרדה, ששתי האוכלוסיות נהנות מיחסי השכנות. ואתה מרגיש שזה משנה להם את התמונה, או שהם באים עם איזושהי קונספציה קיימת שאי אפשר לשנות? הם באים עם קונספציה קיימת, ואני משוכנע שזה משנה להם את התמונה, ואם לא את כל התמונה, לפחות מציב סימני שאלה על הקונטרסט בתמונה. ריאד, אני מבינה שאתה הרבה שנים בקשרים עסקיים באפרת. מאיפה אתה? אני מוואדי א-ניס, על יד אפרת. אנחנו גרים שכנים ממול אפרת 25 שנה. אנחנו חיים ביחד, עובדים ביחד, אין שום בעיה בינינו. ואנחנו לא צריכים גדר, אנחנו צריכים לחיות ביחד, ואנחנו אין לנו שום בעיה שנחיה עם היהודים, ויהיה שלום רציני, ויהיה עבודה ופרנסה וכסף, ושנחיה כמו בן אדם. כן. את רואה מה שיש בעולם, בכל בלגן, אחד הורג את השני. בוא אפשר לעשות מהעולם פה גן עדן, שאנחנו יכולים לחיות ביחד, לעשות שלום ביחד. הגדר עושה הפרדה בינינו, ביניהם, ולוקח את האדמות סתם, ואפשר לחיות ולעבוד ולהתפרנס, ומי שלא עושה בעיות הם לא עושים לו שום דבר. אז מה דעתך? למה אלה שרוצים לעשות חרם על מוצרים מההתנחלויות, אותם אנשי שמאל, למה הם עושים את זה? אם אתה לא רוצה את זה ועודד לא רוצה את זה, מה הם רוצים לדעתך? איך זה יעזור? אני לא יודע מי שהוא רוצה לעשות, שקודם כל יחפש, יביא עבודות ופרנסה לאנשים שעובדים במפעלים האלה, יביא למשפחות כסף ולילדים, ואחר כך יוותר את כל המפעלים. קודם כל דואגים לאנשים שאוכלים מהצלחת, ואחר כך אם זה מפריע לאנשים, אז סוגרים את המפעלים. זה לא לטובת אף ערבי בעולם שסוגרים את המפעלים. כן. עודד, אתה אמרת היום שמדובר בשני צעדים אחורה מהשלום. אולי אלה לא שני צעדים אחורה מהשלום, כמו שני צעדים אחורה מדו-קיום בפועל, ממש. את יכולה לקרוא לזה ככה, אנחנו משתמשים בשפה שהשמאלנים, שארגונים כמו שלום עכשיו משתמשים ורוצים לגרור אותנו אליהם. אני מסכים איתך, בסופו של דבר יש פה דו-קיום, יש פה כן יחסי שכנות, יש פה כן יחסי שכנות שהם יחסי שלום, והמושגים הם פחות משנים. מה שיותר משנה זה איך שחיים, והעובדה שמצליחים לחיות אחד לצד השני, וזה המודל שאולי כדאי לאמץ ולהעתיק. הלוואי. עודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת, ריאד אבו חמד מאבו ניס, תודה רבה לכם ששיתפתם אותנו. תודה לך שרה.